בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא, אנחנו מתחילים פרק ד', אות י"ג בחזון איש. כאן החזון איש בא ומדבר איתנו על כל מיני דינים ועניינים שקשורים למידות של האדם. מה זאת אומרת מידות? כבר באנו ואמרנו, אדם עיר פרא יוולד, האדם נולד, השם מרחם. בהמי, מושחת, כל התאוות, כל העניינים. רק מה? ככל שהאדם בא ויותר מקדש את עצמו, יותר לומד, יותר מתקדם, כך הוא זוכה יותר לאור אלוקי, כך הוא מתחבר יותר לקדוש ברוך הוא. ועד עכשיו בא ודיבר על השפלות ועל כל הדברים הללו, פה כאן החזון איש ומדבר על מידת האמת. מידת האמת היא בעצם המידה החשובה, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. התורה נקראת אמת, תיתן אמת ליעקב. זה מה שהנביא אומר, מיכה, פרק זין, פסוק כף. והקדוש ברוך הוא שונא את השקר. דוד המלך אומר, שקר שניתי ואת אבא. קט השקרנים לא מקבלים פני שכינה. הבעיה שהיום, אדם שהוא, בוא נקרא לזה, דובר תמיד אמת, אנשים קוראים לעזוב, זה פטי. זה לעזוב, אולי יודע להחליק עניינים. להחליק עניינים. יעקב אשתם יושב אוהלים. על יעקב אבינו במה הוא השתבח? שהוא אשתם. מה מיוחד בתמות הזאת? תם? זה יכול להיות כמו הבן השני שאנחנו, בן השלישי. חכם, רשע, תם שאינו יודע לשאול. הבן השלישי בארבעה בנים, שזה לא כזה מחמאה לבוא ולומר על יעקב אבינו שהוא היה כזה. אבל מה הכוונה ויעקב אשתם? אז התרגום אומר, תם שלם, לשון תמים. זה גם תם שלם. גם התרגום יונתן, גבר שלים בעובדוי, הוא משמש בבית מדרשה. אבל מה? ההפך של יעקב הוא עשיו. איך מסבירים את עשיו, איש יודע צייד, איש שדה? מה זה איש יודע צייד, איש שדה? אומר התרגום, נחשריכן, גבר נחשריכן. נחשריכן זה אדם שהוא ערמומי, אדם שהוא בא ועושה כל מיני, קוראים לזה פוילישטיקים, כל מיני עניינים. אתה אומר לו ככה, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. כל מיני עניינים כאלו שלצערנו היום קוראים לו בונה, הבן אדם הזה יודע איך לצאת מבעיות. יודע איך לצאת מבעיות, פירושו שקרן. אומר משהו ולא בעצם עושה, אומר משהו ולא מקיים. כשאתה אומר לו הבטחת, הוא אומר לך הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. זו המצאה של ראש הממשלה הראשון כאן, בן גוריון. שהוא מבטיח לאנשים בלי סוף, מבטיח, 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 ולא עושה. הוא אמר להם את החידוש הזה, הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים. במילים אחרות, המילים שלי שווים לפח. אז כאן אומר החזון איש בפרק ד' באות י"ג, וראוי לקבוע דיבור במידת האמת המתוקנה ובמידת השקר המקולקלה. כי חז"ל החמירו בזה מאוד, וקלקולה מצוי מאוד, והפסדיה עצומים. כשבן אדם משקר, מה הוא יכול להפסיד? אז כשאדם רחוק מתורה ומצוות, הוא אומר לך, תקשיב, עם שקר רק מרוויחים. איך יכול להיות שמשקר רק מרוויחים? הוא אומר לך, תקשיב, עוצר אותו שוטר. הוא מתחיל לבכות לשוטר שסבא שלו נפטר, ועכשיו זה הלוויה, ואשתו בחדר לידה, וכל הסיפורים, וכו' וכו'. והוא הורג את אבא שלו, ואת אמא שלו, ואת הבן שלו, לשקר. ואם הולך לו, יצר הרע הולך לו, ובמקום לקבל דו 500 שקל, השוטר אומר לו, טוב, לך, לך, מהר, מהר, מהר. אז הוא אומר, הנה, קיבלתי אישור. להיות שקרן מדופלם. שיקרתי, הרווחתי 500 שקל. הוא לא מבין שזה בעצם תשלום מהשטן, להפוך אותו לשקרן, שלא רואה פני שכינה, ואחר כך כבר השטן יגבה את חלקו ממקום אחר בכפל כפליים. אז המידה הזאת היא מקולקלת מאוד, שהפסדיה עצומים. וכאן הוא מתחיל להסביר מה זאת אומרת שקר. והנה שינוי הדיבור מאמיתת המדובר בשם שקר יקרה. וגנות השקר אינו בשביל המרמה שבו שמשתמש בשקרו בשביל רווח המקווה לו ברמותו את רעהו,
אלא אף השינוי שאינו משמש לגורם של עונה, בסיפור דברים של מה בכך, בשם שקר יכונה, ובכלל אבון השקר הוא. אומר, אפילו יש אדם שהוא שקרן כרוני, בלי להרוויח מהסיפורים שלו כסף. סתם שקר, איפה היית? אל תשאל, אתמול לא יכלתי לבוא. למה לא יכלת לבוא? התקשרו אליי מהמקום פלוני, רצו שאני אבוא לפגישת עסקים. עכשיו הבן אדם הזה לא יודע לספור את שלוש, איזה עסקים? הוא מקשקש, הוא לא מרוויח מזה, הוא לא מרוויח איזה סוג של הונאה, הוא לא משקר ואומר, הפירות שלי הכי טובים, העסק שלי הכי טוב. לא, לא, סתם, שקר, שקרן כרוני. אומר, גם השקרנים הללו, גם זה שקר. הרבה אנשים אומר, מה אכפת לך שאני משקר עליך? אתה לא מפסיד כלום, אני לא מפסיד כלום. הבן אדם ישב יומיים בבית, לא הרגיש טוב, כדי להיראות יפה בעיני החברים, אומר להם, כן, טסתי לוונציה יומיים. איזה וונציה זה? אתה וונציה? שכב 40 חום בבא. אומר, מה, אני אגיד להם, לא הרגשתי טוב? טסתי. כן, היה לי כסף מיותר, הלכתי, בזבזתי, חזרתי. לא היה לוקח לקום לשירותים, הוא אומר, טיילתי חצי עולם ביומיים האלה. אדם משקר, משקר, מה אכפת לו? ואפילו שזה לא משמש לו לגורם של הונאה, הוא אומר, זה גם נקרא שקר. וכמו שאמור בגמרא בבבא מציעא, דף כ"ג עמוד ב', בהנת להתמיל להביד הרבנן במשנו במילאי ובמסכתא בפוראי ובאשפיזה. מה זאת אומרת? יש תלמידי חכמים, מותר להם לשנות בשלושה דברים. במסכת לשאול אותם, שואלים אותם, למדת את המסכת הזאת? לא בשביל שיש לך איזה שאלה או... סתם, כמה מסכתות סיימת? כמה פעמים סיימת את הש"ס? דוגמה. שאנשים אוהבים לשאול, כמה פעמים סיימת את הש"ס? עכשיו, אין איזה נפקמינה בזה. אין איזה. אם למשל בן אדם אחד תקשיב, כמה פעמים שאתה סיימת, גם אני מסיים. חזק וברוך, בשמחה. אבל סתם לבוא ולומר, אז אדם יבוא ויגיד בדברים הללו, במסכתא, במסכתא, לא סיימתי. לא סיימתי. לא. לא, לא, לא. סיימת מסכת מנחות? מנחות, לא, לא. זבחים? לא. מסכת תענית? תענית, תגיד לי על מה זה מדובר. תענית, אולי. צומות? למה הוא עושה ככה? אומר, משום ענווה. אבל הוא סיים תענית, לא יודע כמה פעמים, ולמד, וסיים, וכבר עשה סיום שס, וכנס, והכל. אבל אין לזה נפקמינה. זה יכול לשנות. מה הדבר השני? פוריה. עניינים שבינו לבינה. כל מיני עניינים של צניעות. או, למה לא באת לבית מדרש? למה זה? וזה עניינים שהיה בינו לבין אשתו. אדם יכול לשנות. אדם יכול לשנות מעניינים הללו של צניעות, ובאושפיזה, זה גם נפסק להלכה בחפץ חיים, אדם אסור לו לבוא ולומר, איזה כיף היה, הלכתי להתארח אצל ראובן, חבל על הזמן, איזה פינוקים, איזה אוכל, בשר ודגים וכל מטעמים וחלות ומשקיעים, אלכוהול ועניינים. למה? למחרת ראובן פותח את כל ה... פותח את הדלת שלו, כל השכונה אצלו נמצאת. כולם ירצו לבוא, ויבואו אנשים שאינם מאורגנים, יחלו את ממונו. אז בגלל כל הדברים הללו מותר להם לשנות בדיבורם. אבל חוץ מזה אסור לבוא ולשנות. אז אומר החזוני, שהרי הנה הותר הדבר רק משום שכאן אגדת האמת, יש פה מין הגנות, ונבחר כאן השינוי, והנליזה מן האמת. זאת אומרת, בדברים הללו, מה הדבר הגדול בהם? לא לומר אמת. למה? כי זה יכול להזיק או לך באופן אישי, מידות מושחתות, עניינים שהשתיקה יפה להם, או להזיק לאחרים. ובדברים הללו, שכאן אגדת האמת יש בו מין הגנות. אבל בדברים אחרים כיוצא בהם, אף שהם דברים של מה בכך, ואינו גורם בשקרו שום הטעה לחברו בכלל שקר. זאת אומרת, מהדברים הללו אנחנו לומדים שהשקר, אפילו כשאתה לא מרוויח מזה. הרי בעניינים הללו של מסכת, לא מדובר שרוצים עכשיו לבוא ולומר לו, הלו, כל מסכת שסיימת, תקבל כך וכך כסף. לא מדובר על כזה אופן. למה? כי אם כזה אופן, הוא יכול להגיד. יכול להגיד. הוא לא... אסור לו לשקר, הוא לא מראה. אבל פה, בדברים הללו, הוא אומר, אפילו שבאופן כזה, שזה סך הכל דברים אישיים. באופן הזה, רק בגלל הענווה התירו לו לשנות. הענווה... אבל בלי הענווה, אוי ואבוי, אתה לא יכול לבוא לשם אפילו בדברים שאין בהם שום רווח. ובאמת הרבה פעמים בן אדם, במיוחד בעניינים של שלום בית, בינו לבין אשתו, הוא מאחר. למה הוא מאחר? כי הוא אוהב להישאר אחרי העבודה, לשחק. יש לו מחשב בעבודה, הוא משחק כל מיני משחקים. יש להם משחקים
של דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה חושך בחורות. אז כל פעם הוא בוחר איזה מכה אחרת ממכות מצרים, מבזבז על זה את הזמן. שעה, שעתיים, אשתו מתקשרת אליו, אבל לא, אתה בא לעזור לי עם הילדים, אל תשאלי איזה עבודה קשה יש היום. לא יכול, עד שלי יש לי תוספת, כל הזה. והוא צועק תוך כדי, הוא לבד במשרד. תלך מפה, אני לא יכול, יש לי עומס. לא, הוא רק רוצה את השקט שלו, שיקרת. עכשיו, מה הרווחת? לא הרווחת פה כסף, לא הרווחת כלום. זה שקר, בכלל שקר יכונה. קל וחומר אם האדם גורם לעצמו כל מיני שקרים, שהוא מרוויח מהם. הייתה אישה אחת, אימא אחת, קמצנית ושקרנית. היא באה לעלות לאוטובוס. היא יודעת שעד גיל 5 לא משלמים. הילד שלה כבר בן 15. כמו עוג מלך הבשן. היא אומרת לו, תגיד שאתה בן 5. היא עולה איתו לאוטובוס, הוא יותר גבוה ממנה. לא משנה. ענק שואל אותו, מה אתה? הוא אומר לו, אני פחות מבן 5. אומר לו, אתה פחות מבן 5? אתה יכול להחליף אותי פה בנהיגה. אומר לו, מתי תהיה יותר מבן 5? אמר לו, כשאני ארד מהאוטובוס. מה זאת אומרת? היא מחנכת את הילד שלה להיות שקרן. מחנכת את הילד שלה להיות קמצן. לשקר על מה? על שווה פרוטה. אותו דבר, שהרבה פעמים אנשים דופקים בדלת. דופקים בדלת, הילד בא, פותח, רוצים את אמא, הולך לאמא, האמא אומרת להם, תגיד לו שאני לא בבית. הילד הולך ואומר, אמא אמרה שהיא לא בבית. את מלמדת את הילד לשקר. את מלמדת את הילד לשקר. במיוחד בעניינים שמבקשים תרומות. תגיד לה, הילד פותח את הדלת, תגיד להם שכבר תרמנו. רגע, אבל אמא, איך את יודעת שתרמת לזה? עוד לא אמרתי לך איזה קופת צדקה זאת. תרמנו, תרמנו. אבל רגע, מאיפה את יודעת שתרמת? יש לך רוח הקודש? אין לה רוח הקודש, יש לה רוח שקר ורוח קמצנות. וזה גורם לה להגיד תרמנו אפילו שבאמת היא לא תרמה, כי אין לה כוח עכשיו, בא עכשיו, כל רגע שתי שקל, שלוש שקל, עשר שקל, מי שישמע כאילו היא רוטשילד שתורמת אלפי דולרים. אבל זה הנקודה. והעניין הזה, אדם צריך לדעת, אם האדם יבוא ויספרו לו את כל השקרים שהוא שיקר בחיים, השם ירחם, כמה אנשים, כמה האדם צריך לבוא, ועל זה נסיים בסיפור. היה פעם אחת, אחד התחתן, ואמר לי שאתה תקשיב, הכל אני נותן לך, מספר חשבון, בנק, קחי את הטלפון שלי, כל הקודים, הכל. יש לי רק תיבה אחת בבית, קופסה אחת. יש מפתח, אותו את לא פותחת לעולם. ושנה, ושנתיים, ושלוש. 30 שנה נשואים. היא יודעת עליו הכל. אבל את התיבה היא לא פותחת. אחרי 30 שנה, היה להם יום נישואים. היא החליטה שהיא פותחת אותו, את התיבה. פותחת. אמרה, בטוח הוא יסלח לי, יום נישואים, 30 שנה. פותחת את התיבה. מוצאת שמה מזומן. $1,000,000. מסודר. הכל דולרים חדשים, יפים. בתוך התיבה, וליד זה, תבנית ביצים. כשהוא הגיע, הגישה לו כמובן, ארוחת צהריים, קודם כל שירגע, שלא יהיה עצבני כי הוא רעב. ואחרי שבאו, יום נישואים שלנו, מה שלומך, פוצי מוצי, ממי, שממי, כל מיני מילים כאלה. הרגיע אותו, אמרת לו, תקשיב, מה, לא, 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 אל תדבר איתי על התיבה. מה יש בתיבה? נו, תגיד. לא, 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 לא. אמרת לו, תקשיב, אני אגיד לך משהו, פתחתי את התיבה. מבקשת סליחה, אבל לא יכול, 30 שנה התאפקתי. אין אישה בחיים שתחזיק 30 שעות. 30 יום, אני 30 שנה החזקתי. גילתי שם $1,000,000 מזומנים. ותבנית ביצים. נגיד $1,000,000 אתה חוסך, לא גילת לי, בסדר. אבל מה זה התבנית ביצים האלה? מה קשור? מה חסך ביצים? אתה בשואה? אבל אני לא רוצה לגלות. נו, תגיד, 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 לחצה עליו, אמרו לו, תקשיב. אמרו, מיום שהתחתנו קיבלתי על עצמי. כל פעם שאני משקר לך, לא חוזר מהעבודה, אומר לך שאני אוהב אותך ובאמת לא, כל מיני דברים, אני שם ביצה בתוך התיבה. ככה אני יודע. היא רצה מיד לתיבה פותחת, אומרת לו, יש פה רק 15 ביצים. 30 שנה, 15 שקרים, אתה בסדר גמור. מה זה? זה שקר בשנתיים. וואו. אבל רק תסביר לי, מה זה המיליון דולר? אומר לה, לא נעים, לא נעים. תסביר לי.
לוחצת עליו. הוא אומר, אני אגיד לך מה, מיליון דולר זה מהביצים שמחרתי. אז היא מבינה שהיא חיה מסכנה עם בעל שקרן כרוני. עכשיו זה בעיה להאמין לו. לך תדע אם עכשיו אחרי הסיפור הזה יצטרך לשים עוד ביצה. אולי זה עוד שקר. אז זה הנקודה, שאנשים כרונים בשקרים שלהם. הוא לא יכול לדבר אמת, לא יכול. לא מסוגל לדבר אמת. לא יוצא לו מהפה אמת, לא יוצא לו מהפה אמת. ושאתה מנסה להגיד לו, הלו, איך אמרת ככה? אתה תופס אותו בשקר. אומר לו, מה, אתה חושב שאני שקרן? כן, אתה שקרן. אם אני שקרן, לא רוצה לדבר איתך. לך מפה, זהו. הוא נפגע. אבל אתה באמת שקרן, מה אתה מתבייש? אתה שקרן. אין מה לעשות. אבל האדם, הרבה פעמים הוא מודע לדבר הזה שהוא שקרן, מודע למציאות הזאת, אבל קשה לו לקבל את זה. והוא משקר לעצמו כל פעם, או השקרים האלה בשביל שמח אנשים, או השקרים האלה בשביל להצחיק אנשים, או השקרים האלה בשביל לתת לי, הייתי קצת בהרגשה לא טובה, הנה שיקרתי, אמרתי לכולם שהייתי בחוץ לארץ, טיילתי, חזרתי. כל פעם הוא מוצא הוראת היתר, למה לשקר? וכל הדברים הללו, חז"ל באו ואמרו, אתה לא יכול לבוא ולהתחבר לקדוש ברוך הוא שחותמו אמת. שחותמו אמת! ואתה לא יכול להתחבר לתורה שהתורה אמת כתיב בה. תורת אמת. אשר נתן לנו תורתו, תורת אמת. אם אתה משקר, זה כמו שמן ומים, לא יתחברו, לא יתחברו, לא יתחברו. תנסה, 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 יצוף השמן, תנסה להרבב, יצוף השמן, תנסה לשפוך לכלי אחר, יצוף השמן. ולכן השקר הזה, הוא חוצץ. במילא הוא לא מתחבר לדברי קדושה, במילא הוא לא מתחבר לדברי תורה, במילא הוא לא מתחבר לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני אתחבר אליו? הוא שקרן. והשקרים הללו, הם בעצם גורמים לאדם להפיל את עצמו לשאול תחתית. כמו שהדגיש החזון איש, זה לאו דווקא אם הוא מרוויח. לאו דווקא אם הוא מרוויח. אם הוא מרוויח זה בכלל. זה יכול להיות בכלל שקר, ובכלל גניבה, וגניבה דעת, ועוד הרבה הרבה איסורים. ובאמת, אדם שבא ועוקב אחרינו עד עכשיו בסדרה הזאת, רואה איך החזון איש כל שיעור, כל קטע, מנסה לקלף את הבהמיות האנושית של האדם, עוד טיפה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, לבוא ולהפוך את האדם לאדם השלם. בתיקון של עוד מידה, בתיקון של עוד דבר, בתיקון של עוד עניין. ואדם שילך בדרך הזאת, בלי ספק, בסוף, יצא ממנו, מבהמה, אדם. ויקרא את שמם אדם. הוא יהיה באמת בחיר המין האנושי. אבל זה עבודה קשה. כי הרבה פעמים בן אדם חושב שהמפלט היחיד שלו זה לשקר. והיצר הרע מכניס אותו לכל מיני ניסיונות. שאם רק הייתי משקר, אם רק הייתי אומר את 90% אמת, זהו, רק 90% אמת. 10% הייתי משנה, משקר, אז הכל היה בסדר. וחבל שלא שיקרתי, וחבל, וחבל, וחבל. כל הדברים הללו הם מעצת היצר. ולכן האדם חייב לבוא ולדבוק במידת האמת, שאיזו שתבוא ותכשיר אותו, ותקרב אותו, הקדוש ברוך הוא, בדרך הטובה ביותר. אמן כן יהי רצון, השם יזכנו. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו
ישכילו ויצליחו. יזכור עוד לעשות כאלה וכאלה. הרדינו תורה לאדירה, אמן ואמן. לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.